אולי תשאלי אותי, אבל למה את מצביעה, כאילו, או מה השתנה? למה את מצביעה? ומה השתנה? כמיעוט מדוכא שחי תחת תפיסה קולוניאלית מתמשכת, אין את האופציה לוותר על כלי בתוך המאבק. אני רואה בכנסת עוד כלי שיכול לקדם את האג'נדה ששואפת לבסס פה מציאות יותר שוויונית וצודקת לכל האזרחים. אבל חברי הכנסת הערבים דואגים לפלסטינים יותר מאשר לשוויון שלכם. לא נמאס לכם? אני פלסטינית. אני מתנגדת לזה שאת מחלקת אותנו כעם. אני פלסטינית בדיוק כפי שמי שחי ברזה הוא פלסטיני, כפי שמי שחי בנבלס הוא פלסטיני. אני פלסטינית שחיה ביפו. אנחנו אזרחים בעלי תעודה כחולה ואנחנו שייכים לעם הפלסטיני. כאילו חבר'ה תתעררו, אנחנו יודעות טוב מאוד מה המאבק שלנו. החכים הערבים יחזבו את הציבור היהודי והרסו את השותפות. אהה, כאילו שוב פעם, שוב פעם. איך אנחנו יכולות לייצר שותפות? אתם מאכזבים אותנו. א', שותפות נמדדת על שני הצירים ולא רק מציר אחד. ב', חשוב להבין שמאבק היהודי, הישראלי, הוא שונה מהמאבק הערבי. לא משנה לי כמה שמפניה ורודה, איקס משתמשת. כמה תקציב הלך על סיגרים. זה לא המאבק שלי. בסופו של דבר, גם גוש השמאל וגם גוש הימין הקיצוני ממשיך לקדם מציאות כובשת. אנחנו מאכזבות? אוקיי. תתאכזבו, או שאולי תקראו את המציאות הפוליטית בצורה אחרת, ואז יהיה לנו על מה לדבר. ואיך נוכל לקדם ביחד את שני המאבקים. כי כל עוד את לא רואה את המאבק שלי, ואת לא מכירה בו, אין לך זכות להתאכזב. וזאת לא נקראת שותפות. עוד נקודה סופר חשובה ומהותית. המדינה הדמוקרטית והיהודית, זו מדינה דמוקרטית ליהודים ויהודית לערבים.